איפה תזכי? תזכי? תמורת מאחורי המצלמה. בניגוד אליך אומר השחור. Menteri Keamanan Nasional Israel Itamar Ben-Gvir mengulangi peringatannya untuk membubarkan pemerintahan jika pemerintah mendukung rencana gencatan senjata di Gaza dan kesepakatan pembebasan sandera yang digariskan oleh Presiden Joe Biden. Ben-Gvir mengecam usulan gencatan senjata yang tidak pilih-pilih dalam pertemuan kelompok parlementernya di Knesset, dengan menyatakan bahwa usulan tersebut bertujuan untuk mengakhiri perang tanpa mencapai tujuan yang secara eksplisit. לא בצורה שהפנייה לחמאס. אני רוצה לדעת למה שר במדינת ישראל מסרב להסתכל למשפחות חטופים בעיניים. אני רוצה עכשיו להיכנס, אני באתי כדי לשמוע את השר בן גביר. זה לא מכבד שהוא ככה בז לי. כן לעסקת נתניהו! כן לעסקת נתניהו! כן לעסקת נתניהו! כן לעסקת נתניהו! פריטי העסקה, כפי שהוצגו על ידי הנשיא ביידן, מלמדים שמדובר בעסקה מופקרת, שהמשמעות שלה זה סיום של המלחמה בלי להשיג את היעד שהקבינט קבע בצורה מפורשת: השמדת חמאס. ראש הממשלה הבטיח לי שלא תהיה עסקה מופקרת, ואמר שאין דבר כזה סיום מלחמה ללא מיטוט החמאס. ביקשתי מראש הממשלה לצפות בטיוטה. ראש הממשלה אמר לי ודאי, תבוא ותצפה בטיוטה ותראה בעיניים שלך את הדברים. יום ראשון הגעתי ללשכת ראש הממשלה על מנת לצפות בדברים, ושם האירוע התחיל להיות משונה. עמדו שניים מהעוזרים המוכרים שלו, אני מפאת כבודם, אני לא בשמות. אחד אמר לי, איזה טיוטה? אין שום טיוטה. ראש הממשלה עצמו אמר לי, בוא תראה את הטיוטה. מספר פעמים הוא אמר את זה. אנחנו קרוב ל-48 שעות מאז השיחה שלי עם ראש הממשלה, שכללו מריחות והרבה עמימות. אני שואל, אדוני ראש הממשלה, האם יש לך מה להסתיר? אדוני ראש הממשלה, האם העסקה אינה מופקרת, כמו שאתה אומר? אם אין הסכמה לסיום המלחמה, מדוע אתם מסרבים להראות לי את הטיוטה? סיבה להסתרות, למריחות, לסחבת, יכולה להיות רק סיבה אחת: מדובר בטיוטה של עסקה מופקרת, וכעת יש איזשהו ניסיון לערוך לה הלבנה. לכן אני חוזר על הדברים שלי בצורה מפורשת ואומר לראש הממשלה, אם תחתום על עסקה מופקרת שתביא לסיום המלחמה בלי השמדת החמאס, כפי שהקבינט עצמו קבע, עוצמה יהודית תפרק את הממשלה. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.